אהלן, אהלן, ג'מאה, אנחנו יושבים לנו בחוף מרטל ביץ', נהנים. וגבי, שומע? כן. איזה קורד אחד בא לרב שלו, אומר לו, כבוד הרב, הגיע הזמן שלי, אני רוצה להתחתן. אומר לו, אין בעיה, בשביל להתחתן, אני אביא לך סגולה טובה. אומר לו, כבוד הרב, אם כבר אתה מסדר לי אותו, מה שתהיה בלונדינית, שלא תהיה סגולה. חברים, אנחנו כאן מהחוף של מרטל ביץ', מאחלים לכם חוף מלא בלונדיניות ולא סגולות. בהצלחה לראש הממשלה שלנו. מה? בהצלחה לראש הממשלה שלנו. ומחר אנחנו מאחלים לראש הממשלה מפה, מהחוף של טרמפטוני, שיצליח, ויצליח, שיהיה רק בשמחות. I love you forever. עם ישראל חי, קיים ובועט. יס! Yes.